שלום לכולם, אנחנו מתחילים שנת לימודים חדשה, בעזרת השם שתהיה טובה ומוצלחת. אנחנו רוצים, בעזרת השם, בשנה הזו להתפתח, וגם לעזור למי שלידינו להתפתח. ואיך עושים את זה? אז בפרשת השבוע כי תצא יש את מצוות השבת אבדה, ושם כתוב, השב תשיבם לאחיך, לא תוכל להתעלם. על זה רש"י אומר, אל תעשה כאילו אתה לא רואה. כלומר, יש משהו שלפני שאתה עוזר לחבר, קודם כל, שהלב שלך יהיה מכוון. שאפילו אם אף אחד אחר לא רואה, הלב שלך יהיה במקום הנכון. הרב אייל ורד, בספרו רמזי אלול, מפרש כל מיני פסוקים שרמוזה בהם המילה אלול, ראשי התיבות אלול. יש את המפורסם, אני לדודי ודודי לי, שגם בו יש קשר בין מה שאני עושה לבין מה אני לדודי ודודי לי, ועוד רגע נגיע לזה גם בפסוק הבא. ומה לשם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, ראשי תיבות אלול. ופה הרב אייל, בדרכו של השפת אמת, מפרש את מצוות השבת אבדה לא רק על חפצים, אלא על היחסים בין בני אדם, על היכולת שלנו לעזור לשני, לחזור לעצמו, למצוא את הדרך הנכונה לו. ואומר הרב אייל, אם אנחנו רוצים לעזור לשני, קודם כל אל תתעלם, תראה אותו, תראה מה הוא צריך, אבל תתחיל את העזרה לזולת מתיקון בתוכך. אל תתעלם, אומרת התורה, אל תתעלם מהחבר. תהליך התיקון של החבר יתחיל מתהליך תיקון עצמי של הצופה. עולם חדש של תיקון נפתח לפנינו, מהפכה של ממש, עולם שבו כל אחד קודם כל פונה פנימה, מתקן את עצמו, משיב אבדות לחברו, עוזר לחברו למצוא את הדרך, את התלמיד, את הילד, למצוא את הדרך היותר נכונה, דרך תיקון עצמי והתבוננות. התהליכים הפנימיים שאנחנו עוברים, יש כוח אדיר של השפעה על מי שלידינו, על הילדים, על החברים, ובכלל, זוהי דרך מתוקה מאוד לתיקון. היכולת ליצור בעזרת השם את השינוי וההתפתחות סביבנו, קודם כל מתנועה של הלב פנימה. בעזרת השם השנה בבית הספר נעסוק בנושא של לגדול בתפילה. והתפילה, אומרים חז"ל, היא עבודה שבלב, כי קודם כל היא מתחילה מהלב שלנו, גם בתפילות שלנו על עצמנו, וגם בתפילות שלנו על מי שסביבנו, על התלמידים, על הילדים, על העולם. קודם כל זה תנועה של הלב פנימה, לתקן את הלב שלנו. אדון הסליחות בוחן לבבות, כבר שרים הסליחות. בימים נוראים נשיר לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון. כלומר יש תנועה קודם כל של הלב בתוכנו, שמתוכה עוד לפני מה שנבקש מהזולת ונעזור לו ונכוון אותו, התנועה של הלב שלנו היא תיצור את התנועה כלפי הזולת ותעזור לו להתקדם עוד לפני המעשים עצמם. בעזרת השם, שנזכה לשנת לימודים טובה ומוצלחת, באמת מתוך הרבה תנועות פנימיות של הלבבות שלנו, להיות יותר מדויקים, יותר מכוונים. בעזרת השם, שנה טובה ומתוקה ושבת שלום.